במה עובד אבא? יד. אבא שלי עובד מחבל. אבא עובד כתיב. אבא עובד מחבל. כתיב. מחבל. כתיב. מחבל. אבא שלי מחבל. אבא שלך מחבל, ברוך הבא. יד! טלפון, אלק! קולן ברני! אני כנת שערף אינם נעבלו ערב עוד. אקיד הרגע מבסוטים פיק, לא? אני יד מהתוכנית למעורבות חברתית של בית ספר למדעים. יונתן תכיר, זה... יד? אתה נולדת ככה? אתה נולדת ככה? איך? ערבי, זה מדבק? אני אוהב אותך, תדעת. תגיד לי בערבית. אני בחיב. אני בחיב הקקת. אתה יודע שאף פעם לא ראיתי את יונתן שמח כמו שהוא היה איתך. לפעמים אני שוכח שאתה ערבי. כן, אני אוהבת שגם אני. תמיד יהיה מישהו שיזכיר לך את זה. הייתה לי שיחה עליך עם אמא שלי לפני כמה זמן. תגידי לי שאת מכורה לסמים, תגידי לי שיש לך סרטן, אבל שלא יבוא יום שתגידי לי שיש לך חבר. רוצה להיות לבד בבית עם יונתן. אני לא אחזיק מעמד. בוא תהיה איתנו. עוד בבקשה. אף אחד לא צריך לדעת. אף אחד. עדנה, את האמא? חיים.